לעשות ממשלה להתפטר כתוצאה ממהומות מזון. יש מהומות כאלה גם באינדונזיה, גם בסאב סהרה, בקמרון, במקומות אחרים. האם אפשר לחשוש מכך שעליית מחירי המזון או צמצום כמויות המזון לגולגולת בתקופה הבאה תערער משטרית? אני לא כל כך מסכים עם הטענה הזאת. משטרים שהם ראויים ממילא, כל מיני סיבות יכולות להביא כך שהסיבה האמיתית, היציבות האמיתית, כמו שהם שאלו, הם לא מבינים.